שאלות שהן די על עלמים, יש פה בין 0 למינוס 5. היה את החורף הקשה לפני שנתיים, לא היה חשמל, והבנו שחימום לא יכול להסתמך מבחינתנו יותר על חשמל. חום הרבה יותר נעים מהחום המייבש של המזגן. גם לא חום שנעלם, המזגן אתה מכבה אותו. חמש דקות, עשר דקות כאן. הוא אומר את האש, הוא מחזק 24 שעות כמעט. עד הערב הבא. כל מי שנכנס לפה זה תמיד. וואו. ואם זה בחורף הוא גם בוער, אז עוד יותר. זה הפך לסלון. על זה יושבים, על זה יושבים האורחים, ועל זה יושבים הנציגים ברור שבאים ונכנסים לשבת. אולי תמורות לבריאות. ובלי ישן ובלי ריח. נורא מפנה, החום שלו מאוד נעים, גם כשהוא בוער וגם בשעות אחר כך כשהוא לא בוער הוא מפיץ את החום. זה גם חסכוני, כי באמת לא צריכים כאן בולי עץ ענקיים, זה בוער נורא יפה על גזם דק יחסית. בחורף שעבר עד פברואר השתמשנו בגזם מהגינה ובסוף פברואר קנינו קומיקסים, יצאנו בסך הכל בסביבות הקוב וחצי כל החורף. עץ זה החומר ברע הכי מתאים מבחינתנו, בעיקר שיש לנו המון, יש לנו המון גזם. מה שגילינו שלאט לאט במהלך החורף, אם מדליקים אותו על בסיס יומי לשלוש שעות אפילו, את החומר מאז את מתפשש ומגן שהחדרים האחרים בבית כבר לא קרים. אנחנו מדליקים בערב בין 6-9 בדרך כלל, מלפני המקלחות, עד שהולכים לישון בגדול 9, לפעמים 10 אם בא לנו כך להתפנק, מחזיק את הבית חם להמון שעות אחר כך. בלילות הממש כפיר קרנו ל-22 מעלות בבית. זה גם העיר, זה גם מחמם. גם נשאר במרכז הבית, זה מחמם חלל גדול ולא רק חלל קטון. בעיה, אם נרדמים עליו לא קבים, זה כדאי. לא, באמת, יש עליו בריבים, יש תורניות שהילדים ישן עליו בלילה. נורא נעים לשבת הזה, ולא זה...